אז נחתתי בניו קלדוניה. בואו לגלות איתי קצת על המקום. ניו קלדוניה היא קבוצת איים וטריטוריה מעבר לים השייכת לצרפת, אבל נמצאת בכלל מזרחית לאוסטרליה. יש לה היסטוריה של קניבליזם, היא גן עדן לחובבי טבע, ציפורים וצלילות, וגם יש שם מאבק לעצמאות מהצרפתים. הפרק המלא על ניו קלדוניה מתחיל עכשיו. לעוד פרקים על יעדים מרוחקים מסביב לעולם, מוזמנים ומוזמנות לעקוב. לניו קלדוניה אפשר להגיע בטיסה ישירה מניו זילנד, אוסטרליה, ועוד מספר איים בדרום האוקיינוס השקט. העיר הבירה היא נומאה. נומאה נותנת תחושה של עיר בצרפת, אבל בשנות ה-80, ורוב תושביה הם גם במקום מצרפת. בניו קלדוניה יש כ-270,000 תושבים, כאשר אירופאים מהווים כ-25% מהאוכלוסייה, והיתר הם תושבי הילידיים של ניו קלדוניה, ושמם הקאנאק, ועוד מאגרים מאיים סמוכים באוקיינוס השקט. הקאנאק הם עם מלנזי, בדומה לתושביהם של איים נוספים באוקיינוס השקט, כמו פפואה גינאה החדשה, איי שלמה ועוד. כל המידע על העמים המלנזיים באוקיינוס השקט עולה בסרטון נפרד. ניו קלדוניה מורכבת מארבע קבוצות איים שונות, והיא גן עדן לאוהבי הציפורים, צלילות ושנורקלים, ואפילו צפייה בלוויתנים. העיר הבירה, שהיא כאמור נומאה, ממוקמת בדרום האי המרכזי, גרנד טר. אני הגעתי אליה בטיסה ישירה מאוקלנד, ניו זילנד. על מנת להתנייד באי כולו, אני ממליצה בחום על השכרת רכב, אבל אפשר גם להישאר בנומאה ולקחת טיולים מאורגנים, שזה יכול להיות הרבה יותר נוח למי שמעדיף. אני אישית אוהבת לעצור בפינות יפהפיות ותצפיות לאורך הדרך, בלוז שאני בוחרת. האירופאי הראשון שראה ודיווח על ניו קלדוניה הוא ג'יימס קוק, מגלה הארצות הנודע, שעל שמו נקראים איי קוק למי שצפו בסרטונים שהעליתי. במהלך מסעו השני ב-1774 רשם ביומן המסע שהחליט שלאי יקראו ניו קלדוניה. אבל מי זו קלדוניה המקורית? קלדוניה היה בעבר שמה הלטיני של סקוטלנד. וכיוון שהאזור הצפון-מזרחי של האי המרכזי הזכיר לו את סקוטלנד, החליט קוק לקרוא לה קלדוניה החדשה. קניבליזם היה מקובל ונפוץ בניו קלדוניה, בדומה לאיים אחרים באוקיינוס השקט. סיפור מפורסם הוא על צוותה של ספינה אמריקאית בשם קאטר שהגיע לאי ב-1849 ונרצח ונאכל על ידי אחד השבטים המקומיים. אבל אל חשש, כבר הרבה מאוד זמן שאין קניבליזם בניו קלדוניה ואת האוכל כולם קונים בקרפור. אז איך כדאי לחלק את הזמן בניו קלדוניה? שיט כל, את סוף השבוע הייתי מקדישה לנומאה. במהלך השבוע היא די שקטה, אבל בסוף שבוע החופים מלאים, יש שווקים מקומיים, מופעי תרבות והברים שוקקים. מקום נוסף ששווה לבקר בו הוא המרכז התרבותי ג'יבאו, שקרוי על שמו של מנהיג מקומי שהוביל את ההתנגדות לשלטון הצרפתי וקידום העצמאות מהצרפתים. קז מרשים מאוד מבחינה אדריכלית, אבל אפשר לראות בו גם מופעי תרבות שונים ואפילו שווקים בסוף השבוע. יש לציין שההתנגדות להמשך השלטון הצרפתי עולה ויורדת עם השנים, ובחמש שנים האחרונות נעשו 3 משאלי עם בקרב המקומיים. בכולם הרוב הצביע בעד הישארות של מושבה צרפתית. אך עדיין ישנה עלייה בכמות המתנגדים, ותמיד מעניין לראות לאן זה יוביל, שכן השיח על קולוניאליזם נוכח מאוד בניו קלדוניה. החופים בנומאה יפהפיים, ובכמה חופים יש ממש קיצוניות של גאות ושפל. חוף ים שהופך ליבשה במהלך היום, ואחר הצהריים מתמלא שוב. צריך להגיד, בשנה האחרונה נאסר לשחות במרבית החופים בנומאה, למעט חלק קטן של חוף ספציפי מוגן. זאת עקב עלייה בהתקפות קרישים. האיסור בתוקף כרגע עד 2024. עוד אטרקציה מומלצת היא לקחת טיול יום מהאי הראשי לאיים קסומים שמקיפים אותו לשנירקולים וצלילות למהלך היום. המלצה חמה במיוחד היא על אי האורנים, Isle of Pines, שנחשב מהיפים ביותר באוקיינוס השקט. אפשר להגיע אליו באמצעות שייט או טיסה קצרה של כ-40 דקות. בניו קלדוניה יש גם ריזורטים יפהפיים, ממש מחוץ לנומאה. באזור הטבע הפראי עם גישה לחופים פרטיים, צלילות, מופעי תרבות, ספא וטיולים. וכן, אפילו פעילויות לילדים. את 3 הלילות האחרונים שלי בניו קלדוניה ביליתי בריזורט כזה. כל העיצוב, כולל החדרים, בסגנון בנייה מסורתי של בני הקנאק בניו קלדוניה. מחיר ממוצע ללילה לריזורט 5 כוכבים בסוג הזה עולה כ-900 שקלים ללילה לזוג. מניו קלדוניה המשכתי במסע שלי אל עבר ונואטו, אבל לצערי כשהגעתי לשדה תעופה גיליתי שביטלו לי את הטיסה. מצאו לי טיסה רק 36 שעות מאוחר יותר, וכך לא הספקתי לטיסת פנים בתוך ונואטו, שהייתה אמורה להביא אותי לאי בשם אספריטו סנטו. כיוון שלא היה מקום בעוד טיסות לשבוע הקרוב, לא הצלחתי להגיע לאי ונשארתי באי המרכזי של ונואטו, אפאטה. מוזמנים ומוזמנות לצפות בפרק הבא על ונואטו, עכבישי ענק, שבטים ילידיים וחופים יפהפיים. יתראה וכמובן שאתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב.